בפרוס השנים, כאשר אתה חוקר יותר ויותר בשורשים של המשפחה, אתה יותר ויותר מתפעל בעצם מאותם דברים שעשו בני המשפחה כחלוצים, כראשונים, כאנשים שלא חשבו, הגו את הדברים האלה לפניהם. אותה רוח של יזמות, אותה רוח של פעילות, אותה רוח של אמונה שצריך לקדם דברים ולעשות אותם באמונה שהם חשובים, היא ייחדה לא מעט מבני המשפחה.